coming home. I've been away for far too long. I'm coming home. סליחה? מי אתה? מי אתם? לא חשוב מי, חשוב מה. מה הדנות? Our relationship was utterly meaningless. A short-lived grade school affair that existed more through hallway whispers than any actual physical contact. No, we never fucked, if that's what you were thinking. We're 13, for Christ's sake. We barely even spoke. חרזת עם כל התלמידים הישרים שלך. חוץ לזה אמרתי לך, אני לא נוגעת בכלום, עד שנתן לי לצאת מפה. אלה, מספיק. אתה יודעת שבסוף אני משיג את מה שאני רוצה. נו די, מאוחר מדי. אני כבר נשואה לו. מספיק שאני חייתה מהכוס שלי. אסוף אותי בשקט. תראה, את יכולה להיות נשואה לראש הממשלה. במפעל שלי לא מתפטרים בקלות. זה for life. לא יודע איזה קור היה בניו יורק. חשבתי שיהיה חם יותר, לא לקחתי שום דבר מחמם. אז היה לנו דיליי של איזה שעה וחצי בגלל הסופות האלה. אין 48 שעות סיוט. חיכיתי לך. אז תמיד חיכיתי לי. אני חושבת שאתה השראה שלי, אני פשוט לא מסוגל לכתוב כלום בידייך. חכיתי שתחזרי. יוני, זה לא יעבוד לך כל פעם שאני חוזרת, וכל הבית מבוגן. כאילו, קצת נמאס לי הקטע הזה, מתי תמרת לסדר אחריך? נו, תספר לי את היה אתמול. ליאת. בואי, תיכנסי. מה שלומך? בסדר. גם ירון הגיע לפה. אני כל הפעם. חשבתי שאולי תבואי לכאן. הוא דאג לך. זה הכל. הוא בא לכאן ואני שאלתי אותו מה קורה. סיפרת הכל? כן, ליאת. סיפרתי. יש עוד דברים שאתם יכולים לנסות. לא רוצה לנסות, מי ללכת? זה בסדר, ליאת. את יכולה להישאר. אני הולך. ליאת. אף אחד לא אשם בזה. אני אשיר זכר אליך אהוב תמיד היחד והיית לי מנוס ומקלט ביום צרה